המצב כל כך קשה. יש חטופים, מלחמה, גיהנום, צפון, שכאילו כלכלה, לא מדברים עליה. ועוד נרגיש אותה. מרגישים אותה כבר? מתחילים להרגיש אותה. עכשיו זה מרגישים את זה בקטנה, ויכול להיות שאוטוטו אנחנו נרגיש את זה בענק. נכנסנו למלחמה הזו במצב מצוין. ואני מסיים, לפעמים נראה לי שזה אפילו כללת ההצלחה. המשק ידע להתאושש, מצוק איתן, מלחמת לבנון השנייה, כל מיני מבצעים של שבוע עד חודש, יכול להיות שמרו לעצמם. אז אנחנו יכולים להרשות לעצמנו לקחת יותר סיכונים, שזה מה שעשו עם ההפיכה המשטרית. וזה גם אומר, הביא את מה שבא אחר כך. יש פה בעצם התחלה של צבירת חוב מאוד משמעותי. במה הזאת עלולה להגיע לעלות של רבע טריליון שקל. אתה לוקח את העובדה שתקציב הביטחון הולך לגדול, בסכומים שאני לא יודע להגיד לך מה, יש איזה קונצנזוס שזה מינימום 20 מיליארד שקלים. אם יש מלחמה בצפון, עוד עשרות מיליארדים. אם יש ממשל צבאי בעזה, עוד כמה עשרות מיליארדים. היום יש סיוע הומניטרי שנכנס לעזה, 250 משאיות כל יום, קמח, שמן, סוכר, פסטה, שמי שמממן אותו זה כל מיני ארגונים בינלאומיים, מדינות המפרץ, האום. הרעיון של סמוטריץ' אומר, אנחנו נחלק את הסיוע ההומניטרי. ברגע שאתה עושה ממשל צבאי ואתה אומר, אני זה שמחלק את זה. אני בהחלט חושב שצה"ל צריך לנהל את חלוקת הסיוע ההומניטרי. באות כל המדינות האלה, רובן, וארגונים הבינלאומיים, ואומרים, טוב, אז אתם גם מממנים. לוקחים אחריות על חשמל, על מים. הכל, הכל. אנחנו צריך לתקן שם חשמל וביוב ומים ומחלות וחיסונים. וזה עלויות של עשרות מיליוני שקלים ביום, עשרות מיליארדי שקלים בשנים הקרובות. זה אומר שאת רוב הסכום הזה אנחנו צוברים אותו כחוב. כשצובר אותו בחוב ברמת הריביות הנוכחית, ועם הורדת דירוג האשראי. גורמים כלכליים בכירים מעריכים ששלוש סוכנויות הדירוג שמדרגות את כלכלת ישראל יקבלו בקרוב החלטה נוספת על עוד הורדה של דירוג האשראי של מדינת ישראל. כל פעולת הדירוג הזה היא פוליטית. זה אומר שאתה משלם הרבה יותר ריבית. וכבר השנה נדמה לי תשלומי הריבית של ישראל גדלים ב-7 מיליארד שקל. רק ריבית. רק הריבית. כלומר, יחד הם מגיעים כבר לבין 50-60 מיליארד שקל בשנה, ריבית על החוב. זה צריך להבין, כל ישראלי, ברגע שלא עושים עסקת חטופים כדי להתחיל לאט לאט לכיבוש זוחל, בוא נקרא לזה, זה יעלה לאנשים לא רק בימי מילואים ובסדיר, זה יעלה לנו בכיס, זה כניסה לאירוע כלכלי מופרע. כבר עכשיו, המלחמה הזו עולה לנו מאות שקלים בחודש לכל אחד מאיתנו, בהחזר חובות, בשער חליפין, ביוקר מחיה, בעובדה שהריבית לא יורדת. אם אנחנו ממשיכים בתוואי הזה, אנחנו נרגיש בשנה הבאה ובשנים הקרובות, אנחנו נראה שזה יעלה עוד מאות שקלים בחודש. ישראל מתייקרת בצורה דרמטית. מחירי הדירות קופצים, זה מביא את ההתייקרות השנתית כמעט ל-6%. התייקרות של הירקות שהמחיר שלהם קפץ ביותר מ-13%, התייקרות של 22% בנסיעות לחול, התייקרות של שכר הדירה ביותר מ-5%. מגיע סמוטריץ' בבוקר למשרד, במקום להיות שר אוצר, הוא קודם כל פוליטיקאי שאומר אני אשמור על הממשלה, אחרי זה הוא אידיאולוג שאומר אני רוצה להשפיע על החיים של המתנחלים, ודבר שלישי, יש פה גם הזדמנות שאותה קינתה אורית סטרוק. תקופה של נס. סמוטריץ', אידיאולוגית, עבור הגאולה, הוא וקהל שלו לא אכפת להם שרמת החיים פה תרד באופן דרסטי. אבל הישראלי הממוצע יצטרך בסוף לשלם את כל החוב הזה, נכון? אז מה מצפה לנו, איך עוד איקס חודשים מדינת ישראל מתחילה להכניס כסף שהיא חייבת? קודם כל, כל הקהלים יצטרכו לשלם את זה, כל האוכלוסייה עובדת לשלם את זה, כולל הקהל של סמוטריץ. על איזה סכומים אנחנו מדברים? הנגיד הרי אומר שחייבים להעלות מיסים, נכון? אז כרגע צריך לעשות שני דברים, גם להעלות מיסים וגם לקצץ הוצאות פחות דחופות. יש כל מיני דרכים להעלות מיסים. המדינה נותנת היום פטורים לסדרי גודל של 80 מיליארד שקל בשנה. היא רוצה לקדם כל מיני דברים. למשל, היא רוצה לעודד צריכה של פירות וירקות, אז יש פטור ממע"מ על פירות וירקות. היא רוצה לעודד שאנשים ילכו לאילת, עיר רחוקה, עיר תיירות, אז היא אומרת פטור ממע"מ באילת. רוצה לעודד שנחסוך לפנסיה, שלא נבזבז את כל הכסף לנו עכשיו, זה נותן לסדרה של פטורים בחיסכון לפנסיה, לקרנות השתלמות וכדומה. וכל הדברים האלה יצטרכו לגעת. תראה, יצטרכו להביא את הכסף מאיפשהו. תשמע, התקציב הבא הולך להיות הכי מאתגר מזה שני עשורים לפחות. בנק ישראל בתחילת השנה אמר, הריבית שלי, שכרגע 4.5%, אני אוריד אותה 3 פעמים במהלך השנה, אנחנו נביא אותה ל-3.75. ואז סדרה של התפתחויות, התארכות המלחמה. מישהו דמיין שהריבית תרד בהחלטה הקרובה של בנק ישראל בתחילת החודש הבא, זהו המדד האחרון שמתפרסם לפניה, וזה כבר ממש ברור שבנק ישראל לא צפוי להוריד את הריבית פעם נוספת. מה זה אומר לגבי מי שלקח משכנתה? עוד 200 שקל בחודש, מי שנמצא באוברדרפט, נגיד 20 אלף שקל,
גם כן, היה יכול עכשיו לחסוך 200 שקל אם הריבית הייתה יורדת, כבר הגענו 400 שקל עלות עודפת, וגם כמה כסף לא ייכנס לפה, כמה משקיעים זרים לא ירצו להשקיע פה. כמו בעולם היום שאחרי שמדינת ישראל מתנהלת ללא אסטרטגיה, לא ברור מה מטרות המלחמה האמיתיות, כולל לבנון, אתה אומר שגם במשרד האוצר כרגע פשוט שורדים יום ביומו? נכון, היו צריכים להציג תקציב מדינה כבר לפני חודשיים, שזה, רק עכשיו... שזה שערוריה בלתי נכון? נתפסת. וברגע שאתה מסתכל כל הזמן על היום ועל השבוע ולקבות שריפות, אז אתה לא יכול באמת לעשות תכנות, אתה לא יכול לקבל החלטות. וככל שאנחנו מתעכבים, ככל שסמוטריץ' מתעכב בלקחת את ההחלטות האלה, אנחנו נשלם על זה יותר. כל עיכוב יעלה לנו יותר, יעלה לנו בעוד הורדות דירוג, זה ספירלה כזו. אני אשאל אותך שאלה שאותי מאוד מעסיקה. אנחנו לא שומעים הרבה את ראשי המשק. למרות שכולם יודעים שיש פה אירוע שהוא סכנה אמיתית לעתידה של המדינה, אתה יודע, אסביר לי, למה? המגזר העסקי, תראה, הוא משמיע את קולו יותר מבעבר, גם בנושאים שהם לכאורה פוליטיים, חטופים, גיוס לצבא, דברים שהם בליבת הוויכוח, הפיכה משטרית בוודאי. אבל כשאתה מסתכל על הרבה מאוד עסקים בישראל, אתה רואה את הבנקים מרוויחים, הריבית טובה להם. הם ברווחי סיק. אתה רואה את חברות התעופה הישראליות, מרוויחות חבל הזמן, הם נהיו מונופול. רווחי סיק ברבעון השני, 150 מיליון דולר ברבעון, זה זינוק של 80%, וזה אפשר לומר עופר בזכות רפורמת השמיים הסגורים. עשיתי איזה מסעדה, ראיתי ככה מלא אנשי עסקים שאני מכיר, יושבים, הכל בסדר, חיים נראים טוב, אתה אומר, בנו, יש פה איזה ניתוק, יש רפיח פה, ויש לך גבול הצפון פה, ואתה רואה הזקות וכו', יש פה איזה נתק. יש לך פה הפיכה משטרית, ויש לך פה הפיכה משטרית בכל הכוח. נכון, נכון, נכון. אז הם עושים משהו שאני אישית לא מתפעל ממנו, יש פורום העסקים, זה 200 אנשי עסקים, ששולחים מכתב פעם בחודש. שאף אחד לא קורא, כי הוא מגיע רק לעיתונים. אגב, לא רק שאף אחד לא קורא, הרבה פעמים אני פונה לחלק מאותם אנשים, אפשר לראיין אתכם, קצת, לא רוצה. פעם שאלתי את אחד מהם תוך כדי ההפיכה המשטרית. אז הוא אומר, תראה, אני מנהל עשרות מיליארדי שקלים של חוסכים ישראלים. אני לוקח בחשבון של לפחות מחצית מהכסף הזה, הוא של אנשים שתומכים בממשלה. אם אני אצא ויעשה, אתה יודע, פסטיבל שלם של התנגדות לממשלה, אז אני יכול לאבד את הכסף הזה. אנחנו מכירים את מכונת הרעל של ערוץ 14, שמיד תבוא ותסמן את הרעים בעיניהם. את שטראוס ואת בנק לאומי. כן. איי, אופרה יקרה. זה בדיוק מה שחברת שטראוס עושה בימים אלו. מתקפה על חופש הביטוי של ערוץ 14 ומאות אלפי צופיו. בנק לאומי שולחים כל הזמן לאנשים את הטענות שלהם, הם פשוט שקרנים. אבל, בסופו של יום, פשיזם וקיצוניות יש בכל מדינה בעולם, בטח במדינות אירופה, בדרך כלל 20-25%. כדי לבוא ולכבוש, אתה צריך את השתיקה של האנשים האלה. נכון. והם מקבלים אותך. התחושה שלי, כל פעם יש את הכמיהה הזאת שיבואו ראשי המשק ויעצרו את הכלכלה כדי שהממשלה הזאת תעצור. תלך פעם לאיזה מטבח ענק, אתה תראה שיש שם שף, ויש שם עשרות טבחים שקוצצים ומתגנים ואופים וצולים ומעדים וכו', ובסוף מגיע השף, דוחף קצת את הזרת, קצת טועם, ואז עליה אתה עוד טיפה מלח. זה אנשי העסקים וההסתדרות. אם אתה רוצה שתהיה פה מהפכה, שתפיל את הממשלה הזאת, שתביא להישגים וכו', צריך אותנו. טבחים, קוצצים, מתגנים, רופאים, כשהם יראו שהדבר הזה הוא חזק, חזק ועוצמתי, הם יבואו בסוף וישימו קצת מלח. תן לנו קצת תקווה. קצת תקווה? יצא לי לעשות סדרה דוקומנטרית על האירועים שעיצבו את כלכלת ישראל מהקמתה ועד היום. ואני חושב שאחד הדברים שראיתי שם זה שאחרי דברים רעים מאוד, קורים דברים טובים. אני לא יודע כמה נמוך הגענו, אני לא יודע. אני יודע שהגענו כבר מאוד נמוך, אבל שיש עוד הרבה לאן לרדת, אני חושב שהממשלה הזאת הולכת לשם, היא תוריד אותנו עוד הרבה, אבל אחרי זה יקרו דברים טובים.